דיוויד בואי נפטר מסרטן, הוא היה בן 69. הקהילת חובבי המוסיקה הפופולרית מתאבלת, אני חושב שמיליארדי מעריצים היום מרקידים את ראשם לאות יגון, נכון? אני חושב. האמת היא שאני לא מבין את המוסיקה שלו, אני גם לא מבין מספיק אנגלית כדי להבין את היפי הפואטיקה שלו, נאמר. אז אני אלמד משהו. דוקטור נדב אפל הוא חוקר תרבות ומוסיקה פופולרית, ממכללת ספיר, מהאוניברסיטה הפתוחה ואוניברסיטת בר אילן. זאת אומרת שבשום מקום אין לו משרת קבע, אתם מבינים. וגבע אלון, אתם מכירים אותו, הוא מוסיקאי ויוצר, אני מודה לכם שבאתם לאולפן. טוב, אז תחלק איתנו את ההבנה, מה חשיבותו של האיש הזה. של דיוויד בואי. אני חושב שדיוויד בואי היה אולי הדמות האחרונה בתולדות מוזיקת הרוק, ששילב במוזיקה שלו מצד אחד בין באמת איזשהו אופי אקספרימנטלי ופורץ דרך ומוכן לקחת סיכונים, ומצד שני גם במה שנקרא התמסחרות. הוא לא התבייש לפנות להמונים, הוא לא התבייש לחפש באמת את הדבר החם הבא. השילוב הזה בין האינסטינקט הפופוליסטי המסחרי לבין הדחף האוונגרדי יותר, כבר לא מאפיין יותר את הרוק. מאפיין זרומים אחרים במוזיקה, לא את הרוק. בואו אולי הסמל האחרון באמת לשילוב הזה. כיוון שלא הכרתי את המוזיקה שלו, וגם לא את התמלילים שלו, אני התרשמתי מהחזות שלו. כן. ומהפרפורמנס, מהמופע. אז הוא היה מופיע. עכשיו, אני לא אהבתי את החזות האנדרוגנית הזאת, את הפנים הדוממים, הפרוורטיים בעיניי, והמבהילים במידה מסוימת. אולי זה, אני רק התרגשתי מהעניין, וזה היה... לא רק אתה. בואוי במידה רבה התפרסם גם בגלל המראה והשואו שלו. היו שלא התרשמו מכך. ג'ון לנון אמר עליו שהוא בסך הכל מנגן רוק אנד רול עם ליפסטיק. אחרים דווקא חשבו שיש משהו חדש גם במראה שהוא מביא, למרות שהוא לא היה הראשון שהביא את האנדרוגיניות למוזיקה הפופולרית. כבר בשנות ה-50 היה לך את ליטל ריצ'ארד, את ליברצ'ה, גם הם... נכון, טוב, אבל ליברצ'ה היה באמת קריקטורה. נכון. מכוונת. נכון. הפסטרן, כן. כן, כן. אבל הוא מין שלישי, הייתי אומר, וכשהוא גילם את התפקיד של זיגי סטארדסט, זה מין ששייך אולי לפלנטה אחרת, הוא הגיע אלינו, הוא מפתיע אותנו, אני חושב שזה מה שעשה אותו, לא יותר אולי מוסיקה. לא יודע אם יותר, אבל אין ספק שבאמת היכולת הזו לשדר איזושהי אאוטסיידריות מוחלטת באופן פרדוקסלי, הצליחה דווקא ליצור קהילה סביבו. דווקא בגלל שהוא התנהג כמו מישהו שלא שייך לשום מקום, הוא הצליח להתקשר עם עוד הרבה אנשים אחרים אולי. אבל הוא יכול היה להיות רק בריטי, נכון? סליחה? הוא יכול היה להיות רק בריטי. במידה רבה. באמריקה לא יכול היה להיווצר דמות מהסוג הזה. לקח לו הרבה מאוד זמן להצליח באמריקה גם. דווקא בתקופת זיגי סטארדסט הוא לא היה כוכב גדול באמריקה. הוא בהמשך רק מצליח שם, אבל כן, אין ספק שניכרת בו גם מסורת של פרפורמנס יותר אירוני ויותר תיאטרלי, שמאוד מאפיין את היצירה הבריטית עוד מימי אוסקר ווילד, וכהנה וכהנה, הדנדיות הזו. הוא בהחלט חלק מהמסורת הזו. גבע, בוא נדבר קצת על המוסיקה בכל זאת. כן, למה לא? דרך אגב, אמרת שכאילו הקטע המוחצן של דיוויד בואי, אולי זה מה שעשה אותו, ואני לא מסכים עם זה בכלל, כי מעבר לכל הדבר הזה שהוא מדהים ומרהיב ומרתק, אני חושב שמדובר פה במוזיקאי ברמות הכי גבוהות שיש, והוא... מה משך את האוזן שלך, למשל? הדבר הראשון שאתה חושב עליה? אני, תשמע, יש לי אחים גדולים והם הביאו מוזיקה הביתה. אני נולדתי בשנת 79 וגדלתי בשנות ה-80, והיו תקליטים של דיוויד בואי בבית. ונחשפתי למוזיקה הזאת דרכם. מה מתנגן אצלך? תן לי איזה כמה תיבות, איזה תיבה אחת, או איזה אקורד אחד, או... מה אתה זוכר? אני נגן שיר ותנגן הרבה. אתה רוצה לנגן לנו? לא יודע, זה... הוא אומן שמלווה אותי כל חיי. באמת? וכן, בהחלט, ותמיד שהסתכלתי על דברים... אבל אני לא שמעתי את זה במוסיקה שלך, אני מוכרח לומר. טוב, אז גילית משהו חדש. אז בוא נשמע, אתה עשית גרסה מאוד מעניינת שלו. כן, זה שיר של, אפרופו שיר ילדות, זה שיר שיצא בשנת 83, אני הייתי בן 4, ואני מכיר אותו מאז שאני זוכר את עצמי פחות או יותר. אז כשהגשתי לעשות את השיר הזה, שנקרא Modern Love, אז... זה היה משהו שבאמת מלווה אותי כל החיים, ובאתי אליו במקום, אני חושב, שדי מחובר
לעניין הזה. אז תשאיר לנו אותו עכשיו. בשמחה. אז תן לי רק להיפרד מכלל הצופים. סבבה. תודה שצפיתם בנו, אנחנו ניפרד מכם עם המוסיקה של בואי, בביצוע של גבע אלון, ובנוסחה שלו, בגרסה שלו. ערב טוב לכם.